שבוע שעבר סיימנו את הקורטקס. הקורטקס, הדבר הזה שנמצא בתוך קופסת הגולגולת, שמסתכלים מבחוץ, זה מה שרואים, עם כל הכפלים האלה, עטוף במה? במה הכי, העטיפה הכי, הכי צמודה שלו? הכי קרובה? פיה, מטר. לא דורה פיה, פיה, מטר. לא נורא, מתערבבים המושגים. ולקורטקס יש... ולקורטקס יש כמה אונות? 4 אונות. מצחית, קודקודית, רקתית, עורפית, איך העברית שלי? עכשיו תגידו את זה באנגלית. פרונטל. פרייטל. טמפורל. אוקסיפיטל, יפה. ובקורטקס יש אזורים של חומר אפור ואזורים של חומר לבן, שהחומר האפור זה מה? גופי תא, והחומר הלבן זה בעיקר מה? אקסונים, שלמה הם לבנים? כי הם עטופים במיאלין. והאונות של הקורטקס מקושרות אחת לשנייה בסיבים, שאיך קוראים לקבוצה הגדולה של הסיבים שמחברת בין המספרה להמספרה ועוברת באמצע? קורפוס קולוסום. יפה, קורפוס קולוסום. ואיך קוראים לסיבים שהולכים מלמטה ולמעלה ומלמעלה למטה בכל המספרה? איך קוראים לקבוצה, לכל הסיבים האלה? לא, אבל רגע תזכור את זה. Projection fibers, קורונה רדיאטה. ואיך קוראים לסיבים שהולכים קדימה אחורה? סיבים אסוציאטיביים. טוב, משהו אתם בכל אופן, חלקכם זוכרים משהו. עכשיו אנחנו נעזוב את הקורטקס, נקלף את הקורטקס, ונראה מה מתחבא מתחתיו. מתחתיו מתחברים מבנים ומערכות תת-קורטיקליים, סאב-קורטיקל. תת לא במובן שהם פחות חשובים, אלא במובן שהם נמצאים מתחת. יש לא מעט מבנים תת-קורטיקליים, אנחנו לא נדבר בפרטים על כולם, רק על חלק. נזכיר את כולם, נדבר על חלק. אם נסתכל כאן, זאת תמונה של חתך של המוח, ציור של חתך של המוח. איזה חתך? חתך מיץ-אגיטלי. חתך שכולם אוהבים, זה החתך המיץ-אגיטלי. זה הקורטקס. רואים קורטקס? יופי. מתחת לקורפוס קולוסום בעצם עובר בכל צד מין דבר כזה מוזר שכולל בתוכו סליחה, זה הקורפוס קולוסום. עכשיו שמתי את המשקפיים אז אני רואה. אוקיי, מתחת לקורפוס קולוסום יש את הדברים האלה פה בתחלת ובכחול שעליהם אנחנו נדבר קצת, שנקרא היפוקמפוס, ובקצה של ההיפוקמפוס יש את האמיגדלה. הדברים האלה בצורה מסוימת עוטפים מן ביצה גדולה שנקראת הטלמוס, ומתחת לטלמוס יש אזור שנקרא היפוטלמוס. אנטריורית
לאזורים האלה יש את הבזל גנגליה, הגרעינים הבזליים בעברית, שגם עליהם אנחנו נדבר, ומאחורה מתחבא קצת מתחת לקורטקס, נמצא משהו שנראה כמו מוח קטן שדבוק למוח הגדול ונקרא צרבלום, וגם עליו אנחנו קצת נדבר. צרבלום באנגלית בסי, בעברית בצדיק. בחתך הזה, איזה חתך זה? קורונרי, יפה. בחתך קורונרי אפשר לראות אם זה החדרים, אוקיי? אפשר לראות, זה הטלמוס, פה הכחול והתחלת זה אזורים של הבזל גנגליה, זאת אומרת החתך נעשה פה באיזשהו מקום, ופה ההיפוטלמוס, ואי אפשר לראות כאן את ההיפוקמפוס בגלל שהחתך נעשה כאן. אתם מבינים? חתך קורונרי, אתה רואה רק מה שנמצא בחתך. אז כדי שיראו את ההיפוקמפוס בחתך הזה, החתך היה צריך להיות יותר פוסטריורי. אבל אם הוא היה יותר פוסטריורי, לא היו רואים את הבזל גנגליה. לא היו רואים את מה שנמצא כאן. אתם עוקבים אחרי מה שאני אומר עכשיו? זה לא קשור לשמות, זה קשור לחתך. אם יש משהו שנמצא, זה חתך מיץ הגיטלי, אוקיי? אם יש משהו שנמצא קדימה, ואני עושה חתך קורונרי שעובר פה, ככה. אז החתך הקורונרי הזה, נראה בו את הדברים שנמצאים כאן. אם אני עושה חתך קורונרי כזה, אז אני אראה את מה שנמצא באזור הזה, וזה לא אותו דבר, נכון? את זה אתם מצליחים להבין? אז החתך הקורונרי הזה נעשה כך שרואים בו את הבזל גנגליה, ורואים בו את הטלמוס, אבל לא רואים בו את ההיפוקמפוס. זאת אומרת, הוא נעשה בערך כאן. עכשיו הבנתם מה אמרתי? מי שלא הבין שיגיד, אני אנסה להסביר בצורה אחרת. זה קצת בעיות של ראייה מרחבית שאני זוכר אותה כחוויה לא נעימה גם אצלי. אז אני אנסה עוד פעם אם אתם לא מבינים. טוב, לפני שאני ממשיך, אני רק רוצה להגיד לכם משהו שתבינו, כל העניין הזה של אזורים סאבקורטיקליים, שאנחנו פחות מדגישים אותו מאשר את הקורטקס, ואנחנו פחות מתלהבים מהם בדרך כלל מאשר מהקורטקס. כי הקורטקס זה מה שאנחנו בתור בני אדם, וכל הדברים המורכבים, אז זה יותר מושך אותנו. אגב, גם מי שימשיך פעם וילך לכיוונים של פסיכולוגיה, בכיוונים הטיפוליים שלה, או כל כיוון טיפולי בעולם הזה, אז הצד הפסיכוביולוגי של זה הוא בעיקר, גם המחלות זה בעיקר דברים שקשורים לקורטקס. אבל לא לשכוח שהעולם הסאבקורטיקלי נותן את הבסיס לכל זה. זאת אומרת, מה ששולט בדברים הכי בסיסיים שלנו זה מערכות סאבקורטיקליות, וגם בחלק מהדברים שכן יעניינו אותנו, אנחנו נדבר על זה, כמו עולם של רגשות שהוא לא רק קורטיקלי, אלא יש גם דברים סאבקורטיקליים, וכמו גם תנועה וכל מיני דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אז זה לא צריך להתעלם מזה, למרות שהקורטקס תמיד זה הדבר הזה שמבקר את הכל ושולט בכל. טוב, הגרעינים הבזליים, הדבר הזה זה הוציאו, כאילו עשו דיסקציה והוציאו, זה ציור, אבל הוציאו רק את הגרעינים הבזליים מתוך המוח, הם נמצאים כאן, אוקיי? באזורים האלה. פה. הגלובוס פלידוס והפוטמן, זה מה שרואים, והסובסטנציה ניגרה שגם שייך לשם.
אוקיי. עכשיו, זה לא רק הגרעינים הבזליים, פה יש גם את הטלמוס. כן, זה לא, האמת שזה לא הציור הכי טוב, אני צריך למצוא ציור יותר טוב. בצמוד לטלמוס, אוקיי, בצמוד לטלמוס, פה, אנחנו רואים, הדיסקציה הזאת כוללת את הטלמוס גם. אנחנו רואים את הגרעין הגדול שנקרא הגלובוס פלידוס, ואת הפוטמן, זה שני גרעינים, ואת הקאודת. עכשיו, הם כולם מחוברים בעצם, נוגעים אחד בשני, אבל אם מורידים את הקליפה, אפשר לראות שהם גרעינים נפרדים. עכשיו, אתם זוכרים, אני אמרתי מה זה גרעינים. מה זה גרעינים? אני אומר גרעינים, נוקלאי, נוקלוס, במוח. מה זה גרעינים? זה אזורים שיש בהם, נוירונים יש בהכל, גופי תא, אוקיי? ריכוזים של גופי תא, אנחנו קוראים להם גרעינים, ומטבע הדברים, מה יהיה הצבע שלהם? אפור. נכון. אוקיי, אז מה שצריך לזכור מכאן, זה את הגלובוס פלידוס, את הפוטמן, ואת הקאודת. אנחנו עוד נזכיר בהמשך את הלטרל ג'ניקולת בדי, אז תעזבו אותו בינתיים. בכל אופן, הקאודת הוא כזה ארוך. ואלה, הגלובוס פלידוס והפוטמן, הם יותר עגולים כאלה. אז אלה הגרעינים הבזליים המרכזיים, שיש, אפשר לראות, זה תלוי, אנשים עשו שייכו או לא שייכו דברים מסוימים לשמות מסוימים היסטורית, זה השתנה כל פעם, אבל אז יש מקומות שגם אל הטלמוס בעצם מתייחסים כאל גרעין בזלי, ויש אומרים שהטלמוס הוא דבר נפרד, זה לא משנה, זה רק הגדרה שמית, הרי זה לא, אין לזה משמעות, הטלמוס הוא טלמוס, האם הוא שייך או לא שייך לגרעינים הבזליים, זה סתם איפה אתה שם אותו. אני שם אותו בנפרד, אבל זה לא חשוב. והסובסטנציה ניגרה, שאנחנו עוד מעט נזכיר אותה, גם כן יש מי שמשייך אותה לגרעינים הבזליים, וזה דווקא אני כן חושב שזה חלק מהגרעינים הבזליים, אבל זה לא משמעותי, זה לא חשוב. צריך לזכור מה הדברים האלה אחראים להם, למה הם עושים, למה הם קשורים, ולא איך קוראים להם. יש מחלה מאוד קשה, שהבסיס הביולוגי שלה זה הניוון של הגרעינים הבזליים. אומרנו, מחלת הנטינגטון. שמעתם על מחלת הנטינגטון? מחלת הנטינגטון זו מחלה שההתחלה שלה היא מחלה של תנועה. זאת אומרת, יש בה רעידות, תנועות בלתי רצוניות, חוסר שליטה במוטוריקה. ככה היא מתחילה, אבל היא מדרדרת מהר מאוד לפגיעה קוגניטיבית מאוד חמורה, ועד לשיטיון, לדמנציה מוחלטת, ובאיזשהו שלב גם מתים, אבל לא תמיד, סליחה, מספיק מהר. זו מחלה שהיא גנטית באופן מוחלט, עם גנטיקה מנדליאנית, ואתם תבינו מה אני אומר כשאני אומר גנטיקה מנדליאנית, אחרי שנדבר טיפה על גנטיקה אולי פעם. אבל זו מחלה שהיא לחלוטין מורשת. יש גן אחד דפוק, שאם קיבלת את הגן הדפוק הזה, תהיה לך את המחלה. יש טווח מתי היא מתפרצת. זה יכול להיות מגילאי ה-30 המאוחרים ועד גילאי ה-40 המאוחרים, אבל משהיא פרצה, היא פרצה. בבדיקות מקדימות, אני לא חושב שזה בסקרינינג. אני חושב שיש גם בעיה אתית עם העניין הזה. יש המון מחלות שאפשר לזהות בבדיקות המקדימות. אני לא בטוח, אני לא יודע.
יש בעיה אתית, הייתה בעיה אתית גדולה מאוד שגילו את הגן הזה, את הגן הזה, ושגילו את הדרך לבחון, לבדוק אותו באדם, כי בואו נניח שהייתי אומר, בואו נבדוק לכולכם את הגן. בסדר? נבדוק למי יש פה גן של הנטינגטון, ונראה. לא, לא בגילכם. לא, אבל אם זה גנטים שלהם. זה היה רצסיבי, וזה לא תמיד. היה רצסיבי. אתם לא יודעים מה זה רצסיבי, לא משנה. זה לא 100% סיכוי שזה עובר. אבל סיכוי מאוד גבוה שזו. אז אתם בני 20 ו... בואו נעשה לכם בדיקה. אז אני אעשה בדיקה ואני אגלה שיש פה שניים שהם נשאים. ומה שאומר זה שהם יהיו חולים. הם יהיו חולים. עכשיו מה? אם יש למישהו אינטרנט פתוח, תעשו הנטינגטון פרוולנס ותקבלו את האחוז שאני לא זוכר בעל זה. מסוף ה-30 עד סוף ה-40, משהו כזה. ומהר מאוד זה גומר אותך. מהר מאוד זה גומר אותך. כמה שנים ואתה גמור. אז רגע, שנייה. אני מנסה, שאלו אותי למה יש שאלה אתית. מה אני מרוויח מזה שאני... מה אני מרוויח מזה שאנחנו עכשיו נדע שיש פה שני אנשים שיהיה להם הנטינגטון בעוד 20 שנה? לא מרוויח מזה כלום, זה לא מדבק. אין שום טיפול. אין שום דבר שאפשר לעשות מראש שיעכב את ההופעה. למה לדעת? מה יוצא לי מלדעת? אני אגיד לכם מה יוצא לי מלדעת. יש לפחות גישה מאוד קיצונית שאומרת, מה שיצא לי מלדעת זה להגיד לאנשים האלה לא להתרבות. בואו נהרוג את הגן. עכשיו אתם מבינים למה זו בעיה אתית? זאת שאלה אתית קיצונית. האם אני יכול להגיד לאנשים לא להביא ילדים לעולם בגלל שיש להם, בגלל שהם לא מושלמים ובגיל 40 ומשהו הם יפתחו מחלה? האם יש לי זכות להתערב בהבאת הילדים של אנשים אחרים? יש לי זכות להגיד למישהו מה לעשות עם איך להביא ילדים ואיך לא? אפשר לטעון שכן, אפשר לטעון שלא, כן? אבל כל מה שאני מנסה להגיד זו בעיה אתית. מי שאומר לא, אגב, גם כן, בואו אני אגיד לכם, מה זה להגיד לא? יש אנשים שלא מוכנים לעשות הפלה כשמזהים שהעובר שלהם יש לו טייזקס. טייזקס זו מחלה נוראית, שהתינוק נולד דפוק, סליחה על הביטוי, בצורה מאוד מאוד משמעותית, סובל בערך שנתיים ומת. אז יש לי זכות להגיד להם, סליחה עם כל הכבוד לדעות הביזריות שלכם, שבוע 11 להיריון, תעשי הפלה גברת, כן, אז שנייה, כל מה שאני מנסה להגיד זה שבדברים האלה יש שאלות אתיות. ובהנטינגטון, תראו, אם היה טיפול, זאת אומרת, אם זיהוי מוקדם של המחלה היה אומר, יש לי אפשרות, אני מזהה, ואז אני עושה משהו, והמחלה תופיע 10 שנים מאוחר יותר. אז המוזניים זזים באופן מהותי לכיוון של בואו נעשה לכולם בדיקות גנטיות של הנטינגטון. בארצות הברית כשגילו את הגן קצת אחרי זה, היה משהו שהזיז את המוזניים לכיוון ההפוך של לא לעשות בדיקות, כי הביטוחים הרפואיים, חלק מחברות הביטוח דרשו
שאנשים יעשו את הבדיקה לגן של הנטינגטון, ועשו אקסקלוז'ן לאנשים שהיה להם את הגן, עשו אקסקלוז'ן לביטוח. זאת אומרת, עשו חריג לביטוח, שהם מבטחים אותה בן אדם ביטוח רפואי, אבל לא על הנטינגטון. אני יודע שלפני הריון אפשר לבקש לעשות את כל הבדיקות האלה ועושים אותן, אבל אני לא זוכר אם הנטינגטון ברשימה הזאת. הוא לא ברשימה. מה זה? הוא לא ברשימה? גם לא כל האפשרויות אם אתה רוצה לעשות כסף. אוקיי. אני מניח ש... אוקיי. בקיצור, אני חוזר למחלה עצמה. הייתה שם עוד איזו שאלה למעלה ש... כן. יש שיעור על גנטיקה, אני לא רוצה עכשיו להתחיל מה זה גנטיקה מנדליאנית, אבל זה לא בהכרח. אוקיי, בכל אופן, אם תסתכלו, אתם תבינו, לפחות לא משנה איך זה קורה, מה התהליך, אבל ניוון של הגרעינים הבזליים זה חתך קורונרי, אז פה יש גרעינים בזליים, פה בעצם יש גרעינים בזליים, ופה לא נשאר מהם הרבה, ובמקום גרעינים בזליים יש הרבה יותר חדר. זאת אומרת, זה לא שהחדר גדל, אלא הגרעינים הבזליים הצטמקו, ואז... מטבע הדברים, החדר תפס את המקום. אתם זוכרים, החדר הזה חלל מלא נוזל, כן? אז זהו, אז בהתחלה הזו מחלה של תנועה, אנחנו תכף נדבר על עוד כמה מחלות של תנועה שמתחילות ככה, אבל בהנטינגטון יש הידרדרות די מהירה מבחינה קוגניטיבית וזהו. מחלה אחרת שמתחילה כמחלת תנועה, ויש בה לפחות הרבה יותר אפשרויות טיפול היום ממה שיש בהנטינגטון. גם זה, אין לנו טיפול שמרפא, אבל יש לנו הרבה מאוד טיפולים שמעכבים את המחלה, דוחים את ההתבטאות שלה. מה זה? זה הגלים של משהו רגע, יש מגוון של טיפולים. שאף אחד מהם לא מרפא, וכל אחד מהם תורם תרומה מסוימת לחלק מהחולים להמשיך לחיות חיים טובים עוד לא מעט שנים. בקיצור, פרקינסון זה לא כל כך נורא כמו שזה היה פעם, למרות שעדיף לא לקבל על כן לקבל. שנייה, מחלת פרקינסון, יודעים את זה כבר הרבה שנים, מאז שפרקינסון גילה את זה לפני, לא יודע, בערך 100 שנה, אולי יותר אפילו, זה מחלה שבה מה שרואים במוח זה ניוון של תאי עצב דופמינרגיים בסובסטנציה ניגרה. ניוולתם? מה ניוולתם? תאי עצב, אתם יודעים. דופמינרגים, זאת אומרת תאי עצב שמפרישים את הנוירוטרנסמיטר דופמין שאנחנו עוד נדבר עליו. בסובסטנציה ניגרה, סובסטנציה, סאבסטנס, חומר, ניגרה, שחור. ייי, החומר השחור. למה קוראים לחומר השחור חומר שחור? תסתכלו. אוקיי? זה חתך בתוך האזור הזה. זה החומר השחור. נקרא חומר שחור, כי הוא שחור. הוא שחור כי הוא אפילו לא אפור, מרוב שהוא ריכוז דחוס מאוד של גופי איתה, זה ממש נראה שחור. אין שם בקטע הזה, הוא די, זה אזור די קטן, אין שם אקסונים בכלל. אז זה אפילו לא אפור, זה לא תערובת של הרבה שחור וקצת לבן, זה רק גופי איתה.
והם דופמינרגיים, והם מתנוונים. למה הם מתנוונים זאת שאלה גדולה, אין לנו תשובה חד משמעית על זה. אבל הם מתנוונים. אתם רואים? זה חולה פרקינסון. הנה בן אדם בריא, והנה חולה פרקינסון. הגופי התא האלה מתנוונים, התאים האלה לא מפרישים דופמין. דופמין יש לו הרבה מאוד תפקידים, בין השאר יש לו תפקידים בתנועה. והתופעות שאנחנו רואים אצל חולי פרקינסון, בהתחלה ולכמה שנים, זה בעיקר תופעות מוטוריות. תופעות מוטוריות שהכי ידועה מהן אולי זה הרעד ביד. זה נקרא pillowing movement, כאילו מגלגלים כדור קטן בין בין האגודל והאצבע המורה, ככה כל הזמן. זאת התנועה, אתם רואים את היד שלי? זאת התנועה הכי אופיינית של פרקינסון. אמרת שזה בעצם גורם לזה שלא יהיה את העיכוב של הרעידה, נכון? זה מזיז, זה מפחית את העיכוב על הרעד, כן. מפחית את העיכוב על הרעד. אז זאת התנועה הכי נפוצה בפרקינסון. שנייה, בסדר? והדברים האחרים שמאוד נפוצים זה ריגידיות, נוקשות. בן אדם עם פרקינסון, בעיקר פרקינסון מתקדם, לא צריך להיות מומחים לעניין, מסתכלים, אומרים, הוא הולך מוזר. הכל מאוד נוקשה, קצת רובוטי כזה. גם הפנים נעשים נוקשים, מה שאנחנו, זה נקרא mask face, פני מסכה. חלק מה, אנחנו כל הזמן עושים הרי ההוויות בפנים. אנחנו מחייכים, אנחנו עושים פרצופים כועסים, אנחנו עושים פרצופים של ציפייה, יש לנו מגוון גדול של פרצופים שאנחנו יודעים לקרוא אחד אצל השני, פחות או יותר, אם אנחנו באותה תרבות. בפרקינסון הפנים קופאים. הפנים קופאים לא בגלל שאין רגש, הרגש לא נפגע, אלא זה מוטורי, יש בעיה מוטורית. הדיבור נפגע מאוד. זה לא הכל קורה יחד, זה תהליך ארוך של הידרדרות של פגיעה, כמו בהרבה מחלות שנובעות מהתנוונות של תאים, התנוונות של תאי הצב במקרה הזה. אז זה תהליך הדרגתי. כן, לא, כן, לא. THC לא. THC לא. לא מקל. מקל לטווח מאוד קצר. THC, גרס. קנאביס. בשנים האחרונות הפך להיות מרכז של עיסוק. כי יש לו מספר תכונות שאפשר להתייחס אליהן כדבר מאוד חיובי בטיפול בדברים מסוימים. זה התחיל בצד הרפואי של העניין, אני לא מדבר על דברים אחרים, זה התחיל בעיקר כטיפול בכאב, שהיתרון שלו בכאבים קשים, כרוניים, היתרון שלו על התרופות המקובלות, יש לו כמה יתרונות על התרופות המקובלות, הוא פחות משביט את הבן אדם יחסית לתרופות אופיאטיות, התרופה למורפיום נניח, זה פחות משביט את הבן אדם, הוא לא פוגע בתיאבון, יש לו פחות תופעות לוואי לאורך זמן, כל מיני דברים כאלה. יופי, במקום לתת מורפיום לחולי סרטן טרמינליים שבמשך חודשים לעתים ואפילו אולי שנים הם מושבתים לא בגלל המחלה אלא בגלל המורפיום, אבל הם לא יכולים בלי המורפיום, נורא נורא כואב להם, חלק ממחלות הסרטן הם מחלות מאוד מאוד כואבות, אז שישנו גרס והכל טוב. וזה די התקבל בעולם, אפילו במדינות שמרניות כמו ארצות הברית. שנייה, אתה מוכן לתת לי לדבר?
יופי. אתה אמרת משהו שיש לי מה להגיד עליו, אז רגע. ואז לאט לאט התחילו לראות, או אנשים, גם מצד מחקרי וגם אנשים שהיה להם אג'נדות נוספות, התחילו לדחוף שבעצם THC, וזה לא בדיוק THC, זה בעצם, THC זה החומר הכי פעיל מתוך הקנאביס, אבל בעצם THC ממצים את החומר, הוא פחות פעיל בדברים האלה מאשר כל הקנאביס. בקיצור, התחילו לראות שלעשן ג'וינטים יש לזה יתרונות בכל מיני מחלות. והתחילו לחקור את זה גם ברצינות, ויש בעיה, היה פה יום עיון על קנאביס לא מזמן דווקא, ובאו כמה מומחים מאוד גדולים לדבר על זה. אחת הבעיות הקשות זה שאין מספיק מחקרים טובים. אין מספיק מחקרים טובים. תעזבו רגע, אני לא מדבר כרגע עכשיו על סיפור של לגליזציה של סמים, והאם בכלל האיסור על קנאביס הוא איסור הגיוני, נעזוב את כל זה, זה לא האישו. האישו, האם קנאביס הוא באמת תרופה טובה? זאת אומרת, האם קנאביס רפואי זה דבר נכון? בכאב זה דבר נכון בכאבים הקשים, אין על זה ויכוח. אבל פתאום התחילו להגיד שזה גם טוב לזה וטוב לזה וטוב לזה, וכמעט ואין מחקרים טובים. יש הרבה סיבות למה אין מחקרים טובים, אבל זו המציאות. עכשיו, אם אין מחקר טוב, על מה אתה מסתמך? בפרקינסון, ממעט המחקרים שיש, כנראה שזה עוזר מאוד זמנית. זה עוזר לטווח מאוד קצר יחסית, ואז זה עובר טולרנס, זה לא שווה יותר. ואז עולה השאלה, אם אתה רוצה מה חומר שהוא לא חוקי וזה, להתחיל לתת לאנשים שזה רק עוזר לתקופה קצרה. לא יודע, אין לי תשובה. אבל להגיד קנאביס עוזר בפרקינסון זה הגזמה. כן, אבל לתקופה קצרה כנראה. אני לא יודע, לא יצא לי לראות זה במו עיניי. לא, לא, לתקופה קצרה אני מתכוון, לאורך הזמן, אחרי, אם הם ישנו כל יום, אז אחרי חודשיים או שלושה לא תהיה השפעה יותר. מדברים פה על מחלה ארוכה. הטיפול הקלאסי בפרקינסון זה במנגנונים שונים להפעיל את המערכת הדופמינרגית. המנגנון הכי קלאסי, הדרך הכי קלאסית, זה אי אפשר לתת דופמין. אי אפשר לתת דופמין, כי מסיבות טכניות לגמרי, סיבות כימיות. אם אתה נותן דופמין בכדור או בזריקה, הוא מתפרק לפני שהוא מגיע למוח. הוא מתפרק נורא מהר. לכן מה שנותנים לאנשים, נותנים חומר שנקרא L-DOPA, שזה חומר המוצא של דופמין, שהוא כן יכול להגיע למוח וכולי, ואז במוח הוא מתפרק לדופמין, ואז יש יותר דופמין. וזה עוזר חלקית לזמן מסוים עם בעיות. למה עם בעיות? כי הוא מגיע לכל המקומות במוח, אין סלקציה, לא רק לאן שאנחנו חסר לנו. יש עם זה בעיות, אבל זה כן עוזר. ויש עוד כל מיני שיטות. אגב, אם אתם רוצים לראות את הסרט על הגילוי, יש סרט עלילתי, לא סרט הוראה. יש סרט עלילתי נהדר על הגילוי של L-DOPA לטיפול בפרקינסון, סרט שנקרא Awakenings, יקיצות אני חושב בעברית, עם רובין וויליאמס, סרט כבר עתיק, יפה יפה. באמת שמתייחס לגילוי של העבודה, וזה הסרט נעשה על בסיס של ספר, הספר הראשון אני חושב של אוליבר סאקס שכבר הזכרנו אותו. כן, יקיצות בעברית. שווה לראות את זה אם אתם יכולים להוריד את זה, זה בטח, מה זה? זה בטח מסתובב חינמי כי זה סרט עתיק מאוד, גם חינמי וחוקי אני מניח. אוקיי. תלמוס, היפותלמוס, היפופיזה,
ויצטרובל. חתך מיצה גיטלי. הנה התלמוס, והנה ההיפותלמוס. מה זה היפו? מתחת. תת. תלמוס ותת תלמוס. למה? כי הוא מתחתיו. בחתך קורונרי, תלמוס והיפותלמוס. והנה הצד השני, תלמוס והיפותלמוס. בסדר? התלמוס הוא צומת רכבת מאוד מרכזי במוח, וכל החושים חוץ מריח עוברים דרכו, וגם הוא גם תחנת ממסר, הוא גם תחנת רכבת להוראות מוטוריות מהגרעינים הבזליים. זאת אומרת, גם הרבה מאוד חושים וגם מוטוריקה עוברים דרך התלמוס. וכפי שאתם רואים, התלמוס מחולק להרבה מאוד אזורים, שכל אזור כזה מקבל מידע, מוסר מידע מסוים, אם זה מחוש מסוים, אם זה מגרעינים בזליים. ולמיטב זיכרוני, למרות שכזכור הספר קובע, אתם לא צריכים לזכור במיוחד את האזורים האלה ואת השמות שלהם. אבל תבדקו בספר. ההיפותלמוס קשור למגוון של התנהגויות מאוד מאוד בסיסיות ומאוד חיוניות. ההיפותלמוס, אגב, גם התלמוס, מבחינה אבולוציונית, זה אזורים שהם מאוד עתיקים. זאת אומרת, אנחנו מוצאים תלמוס והיפותלמוס אצל חיות מתחילת היות המוח. להבדיל מהקורטקס, שקורטקס אצל התנין לא מי יודע מה רואים קורטקס. אבל תלמוס והיפותלמוס יש גם לתנין וגם ללטאה וגם לכל מי שיש לו מוח, אפילו לדג. אז ההיפותלמוס קשור לבקרה על מערכת העצבים האוטונומית. זוכרים מה זה מערכת העצבים האוטונומית? זה היה, זה הופיע. היה לכם מערכת עצבים אוטונומית. אגב, יש לכם גם מערכת עצבים אוטונומית. אני רק לא בטוח שמערכת העצבים האוטונומית שלכם נרשמה באזורים שקשורים לזיכרון של מערכת העצבים המרכזית. אוקיי, מערכת העצבים האוטונומית, כל מערכת העצבים שפועלת בגוף בלי עניין של רצון או תכנון. להבדיל ממערכת העצבים הסומטית של כל השרירים הרצוניים. אוקיי, אז מערכת העצבים האוטונומית, בכל אופן המוח מפקח עליה, זה לא קשור לקורטקס כל כך, אבל זה כן צריך פיקוח של המוח. אז חלק מהבקרה הזאת באה מההיפותלמוס. בקרה. מערכת העצבים האוטונומית. ההיפותלמוס קשור גם אינטרוספטיב, לחושים הפנימיים שלנו. חושים הפנימיים כמו למשל, אכלתי יותר מדי, הבטן שלי מלאה, התחושה הזאת, אבל גם תחושות שאנחנו לא בהכרתנו, כמו למשל עלייה בלחץ דם. לחץ הדם עולה, יש משהו שמבין את זה. זה לא ממש מבין קורטיקלית, אבל מבין את זה במוח, ופועל כדי לשנות, להפחית את לחץ הדם, כמה שאפשר אצל אנשים בריאים. ההיפותלמוס אחראי או מבקר את השחרור של הורמונים מההיפופיזה, ואנחנו עוד לא יודעים מה זה הורמונים ומה זה היפופיזה, אנחנו תכף נדע. גם
ייצור ושחרור של הורמונים מההיפופיזה, וגם בקרה על שחרור של הורמונים שהוא לא מייצר. ההיפופיזה זה מין בלוטונת קטנטנה שנמצאת כאן, והיא נמצאת מתחת להיפותלמוס. פה זה ההיפותלמוס, פה זה התלמוס, פה זה ההיפותלמוס, ופה נמצאת ההיפופיזה. ההיפופיזה היא לא... אני אומר משהו שהוא לא לגמרי נכון, אבל הוא בערך נכון. היא לא חלק מהמוח, היא בלוטה. אוקיי? אבל היא נמצאת כהמשך של המוח. זאת אומרת, היא מחוברת לגמרי להיפותלמוס. והיא בלוטה כי היא מפרישה הורמונים. איך מה שנקבע עם חלק ממוח? לפי סוגי התאים. היא מפרישה הרבה מאוד הורמונים מאוד מאוד חשובים, והיא די קטנה, והיא נמצאת פה, היא נמצאת, היא יושבת בתוך שקע מיוחד בעצם התחתונה של המוח. זאת אומרת, אנחנו מכירים כולנו את העצם העליונה של המוח, של הגולגולת, סליחה. אנחנו מכירים את העצם, את העצם החיצונית של הגולגולת, אבל אנחנו לא לגמרי מכירים את העצם הפנימית שמחזיקה את המוח שלנו שלא ייפול, אבל יש עצם פנימית, אנחנו מכירים אותה רק כשיש שברים באף, או חבטות שגורמות לשבר בעצם הגולגולת התחתונה הזאת, אז אנחנו מקווים לא להכיר אותה, אבל יש עצם כזאת שבעצם סוגרת את המוח מלמטה. המוח הוא בתוך קופסה, והעצם עוברת כאן, וככה לא רואים את כולה, ויש בחורים כמובן, כי דרך החורים צריכים לעבור כל מיני דברים, מה צריך לעבור, מה הכי חשוב שאנחנו מכירים שעובר מהמוח לגוף? המוח. לאן הוא ממשיך? לחוט השדרה. אז הוא צריך לצאת מפה. אז יש חור גדול שהמוח עובר דרכו וממשיך להיות חוט השדרה. אבל יש עוד חורים שעוברים דרכם קצת עצבים, כלי דם, כל מיני כאלה דברים. יש עוד חורים בעצם, אבל בעיקרון יש עצם, כי אחרת המוח היה נופל לנו לתוך הפה. בכל אופן, יש שקע בעצם הזאת, יש שקע באמצע הזאת, שנקרא הסלע טורסיקה, ואני לא חושב שצריך לזכור את זה בעל פה. יש פה שקע שבתוכו יושבת בלוטה הזאת, שיש לה שלושה שמות, ואת שלושתם אתם צריכים לדעת, קוראים לה היפופיזה, קוראים לה בלוטת יותרת המוח, וקוראים לה פיטואיטרי. זה בארצות הברית, זה בלא ארצות הברית, וזה בישראל. אותה בלוטה, רק שמות שונים. ואת כולם צריכים לדעת. אז בכל העולם זה היפופיזיס, חוץ מהעברית שהפכה את זה להיפופיזה, בעברית זה יותר את המוח, ובאמריקאית זה פיטואיטרי. למה? ככה. הבלוטה הזאת נשלטת על ידי ההיפותלמוס, ומפרישה מגוון גדול של הורמונים, הרבה מאוד הורמונים, אבל אנחנו לא נדבר עליהם עכשיו. אנחנו נדבר עליהם כשנדבר על הורמונים. בתוך ההיפותלמוס יש גרעין נוסף שהוא נמצא בהיפותלמוס, אבל הוא מופרד ממנו. הוא פשוט ממוקם באותו אזור, אבל הוא גרעין נפרד מאוד קטן, שנקרא הסופר-קיאזמטיק נוקלוס. סופר מעל. קיאזמטיק, קיאזמה, תכף אני אסביר לכם מה זה, ונוקלוס, נוקלוס. הקיאזמה
זה האזור שבו עצב הראייה, לכל עין יש עצב ראייה שהולך מהעין אל המוח. וזה עצבים מאוד גדולים. למה את מדברת? ועצבי הראייה האלה מצטלבים. העצב של עין ימין עובר לצד שמאל של המוח, והעצב של עין שמאל עובר לצד ימין של המוח. כשהם מצטלבים, נוצר צומת שם, והיות שזה עצבים עבים יחסית, אפשר ממש לראות את הצומת הזאת. הצומת הזאת נקראת האופטיקיאזמה, החיאזמה האופטית. אז לגרעין הזה קוראים הגרעין הסופרקיאזמטי, כי הוא נמצא מעל הקיאזמה האופטית. אופטיק קיאזמה, הנה. קיאזמטיק. טוב, אבל לא על האופטיק קיאזמה אנחנו מדברים עכשיו, ולא על מערכת הראייה, אלא על הגרעין הזה שנקרא ה-SCN, הסופרקיאזמטיק נוקלוס. וזה גרעין מאוד חשוב, כי הוא קשור לשינה וערות. הוא הקוצב זמן הפנימי המרכזי שלנו. המון דברים בעולם והמון דברים בגוף שלנו, כמו בכל גוף ביולוגי אחר, פועלים לפי שעון. יש לנו קצבים, אנחנו יודעים שיש לנו קצבים. יש לנו קצב של שינה וערות, זה הקצב שכולנו מכירים אותו, נכון? זאת אומרת, אם אני אקח אתכם עכשיו, וזה ניסוי שעשו אותו לפני הרבה מאוד שנים, ואני אכניס אתכם ל... טוב, זה לא האח הגדול, אבל... זה די היה האח הגדול, רק לא בטלוויזיה. אם אני אכניס אתכם עכשיו למלון שהוא כולו תת-קרקעי, והוא בנוי בתנאים הכי טובים בעולם, ואני אשאיר אתכם שם עכשיו חודש, ואני אסלק מכם כל דרך לדעת מה השעה. לא רק שעונים וסלולריים וכיוצא בזה, אלא גם טלוויזיה, זאת אומרת, אני יכול שיהיה לכם שם דרך לראות סרטים, ודרך לראות תוכניות של פעם וכל מיני, אבל לא שום דבר קונקרטי, וגם ארוחות, אוכל יביאו לכם בשעות שונות, יום ולילה, אין לכם מושג מה השעה. אין לכם שום דרך לדעת מה השעה. חוץ מזה, הכל התקין. חוץ מזה, אתם שם עם החברים הכי טובים שלכם, מבלים... מה שאתם רוצים אתם מקבלים, אבל חודש אתם לא יודעים מה השעה. איך עוד שעים לזה? היה ניסויים כאלה. מה קורה מבחינת השינה? מה קורה לכם מבחינת השינה? מה זה? כשעייפים נרדמים, ואז מתעוררים. אתם לא יודעים. אתם לא יודעים כמה זמן ישנתם. אתם לא יודעים כלום, אבל מצלמים אתכם, ואז עוקבים אחרי מתי אתם ישנים ומתי אתם מרים. מה אתם חושבים שיקרה? יש מחזורי שינה. יש מחזורים. אז זה לא הופך להיות רנדומלי. זה לא הופך להיות ישנים וערים סתם, כאילו בלי קשר, אלא נוצר מחזוריות, אתה הגוף יוצר מחזוריות של כאילו יום ולילה. שבאופן קבוע בשעות מסוימות בתוך הימה, באופן קבוע ישנים, באופן קבוע ערים בשעות אחרות. זה מחזוריות של יום ולילה, אבל אין יום ולילה. הכל אור מלאכותי, אין לכם שום אינדיקציה מה השעה. או, יש לנו שעון פנימי. עכשיו המצחיק הוא, זה לא מצחיק, ככה זה, השעון הפנימי שלנו הוא לא 24 שעות, הוא כמעט 25. אז אם משאירים את האנשים מספיק זמן, רואים שהם יוצרים לעצמם יממות של 25 שעות, קרוב ל-25 שעות, לא 24. מה לעשות? הביולוגיה התאימה את עצמה, בתהליך האבולוציה התאימה את עצמה לעולם, אבל לא מושלם, אנחנו לא מושלמים. מה שמוכיח שאין אלוהים כמובן. או שהוא התכנון שלו היה לקוי להפליא. הבנתם, נכון? לא, אי אפשר, כי זה תלוי בשמש.
היממה, היממה תלויה בעולם הפיזיקלי. והיממה שלנו תלויה בעולם הביולוגי. והעולם הביולוגי הוא העולם הגמיש שעושה אדפטציות לאורך האבולוציה לעולם הפיזיקלי, ולא הפוך. אוקיי, אי אפשר לרבע את כדור הארץ, אי אפשר לשנות את כוח המשיכה. טוב, אז יש מחזור צירקדי. עכשיו, למה המחזור שלנו כרגע הוא של 24 שעות ולא של 25? כי המערכת הפנימית עברה אדפטציה לאורך האבולוציה לזה שהיא יודעת להיות מאופסת על ידי רמזים חיצוניים. אוקיי? זאת אומרת, יש דברים חיצוניים שיכולים לכוון את השעון הזה כל פעם. לא רק את השעון הזה, יש לנו הרבה שעונים שרגישים לכל מיני דברים. אבל הכי קל לדבר על השעון הזה, כי זה שעון שכולנו מכירים, כולנו לפעמים ישנים, לפעמים ערים. אתם יותר ערים. פורמלית, המוח חצי ישן, אבל לא ישן ממש. הרמז המוכר ביותר, שקשור לשעון הצירקדי של היממה, השעון של עירות ושינה, זה אור. זאת אומרת, כשאנחנו רואים אור, אנחנו יודעים שיום. כשאנחנו רואים חושך, אנחנו יודעים שלילה. ויש הרבה מאוד עבודות ששואלות את השאלה איך התאורה המלאכותית השפיעה ומשפיעה על המוח האנושי וכולי, לא מענייננו כרגע. הרמזים החיצוניים האלה, אור ורמזים חיצוניים אחרים, יש להם שם, קוראים להם צייטגייברס. צייטגייברס בגרמנית, אומרי שעון. בכל אופן, השעון האנדוגני, השעון הביולוגי הפנימי, המוכר ביותר, זה אותו SCN, הסופרקיאזמטיק נוקלוס. הוא גם קובע את הקצב וגם רגיש לאור. יש, ה-SCN מקבל עצבוב מהעיניים, והוא רואה אור וחושך. הוא מקבל עצבוב מיוחד, לא אותם תאים בדיוק שדרכם אנחנו רואים את העולם, הוא מקבל עצבוב נוסף של אור וחושך, ואז הוא יכול להשפיע על השעון האנדוגני, לאפס אותו. אז הוא משפיע על עירות ושינה, אבל יש לו השפעות גם לאורך השנה, כי הוא רואה שהיום מתקצר רואה, כן? משתמש במילה הפשוטה, הוא מקבל מידע על זה שהיום מתקצר או מתארך. לא הכל בני אדם, יש גם יצורים אחרים. ואז ההתארכות או הקיצור של היום אצל אורגניזמים מסוימים, אצל חיות מסוימות, יש להן השפעה התנהגותית, כמו למשל היברנציה. היברנציה שנת חורף. כשה-SCN של הסנאי מקבל את האיתות שהיום מתקצר, הסנאי הולך ומתחפר באיפה שהוא מתחפר והולך לישון. גם הדובים, כן, אבל הסנאים, אגב, עושים היברנציה יותר טובה מדובים. הציפורים דרך ה-SCN מקבלות את המידע שאומר להם מתי לנדוד. מה קורה בקוטב? בקיץ יש רק שמש או כמעט, ובחורף יש רק חושך או כמעט, נכון? זה הקוטב הצפוני, הקוטב הדרומי הפוך. זאת אומרת, הקיץ והחורף הפוכים. אבל יש לו מחזוריות. יש לזה מחזוריות, כן. שמחים על זה על השעון, וכשנגיעה שעה מסוימת, אז הם פשוט צריכים לקרוא לפסים להראות שלגם באור בחוץ,
כן, אבל זה משפיע עדיין על החיים. אני חייתי בצפון ארצות הברית כמה שנים טובות, ואכן הימים הקצרים שם של החורף זה לא כמו הקוטב, אבל הימים הקצרים של החורף יש משהו כמו 6 שעות אור, והימים הארוכים של הקיץ יש משהו כמו 18 שעות אור. ובשש שעות אור, ויש על זה גם הרבה מאוד עבודות, וגם החוויה האישית, אבל יש הרבה מאוד עבודות. אמנם אתה מסתמך על אור מלאכותי, גם בחורף וגם בקיץ, אתה יכול לסגור את התריסים, ואתה יכול להדליק אורות, אז אתה יוצר לך את אורך היום שאתה רוצה, שאתה צריך. אבל זה כן משפיע, והפרודוקטיביות בחורף יורדת בהרבה, יחסית לקיץ. אתה יותר עייף, יותר ישן, וגם יש אנשים שרגישים שהם בדיכאון בחורף, או נכנסים, אפילו אם זה לא דיכאון קליני, אז הם בדרך לשם. אבל הפונקציונליות והיכולת לעשות דברים יורדת כשיש פחות שעות אור, ועולה כשיש יותר שעות אור. טוב. גם בלוטת האצטרובל או הפינאל קשורה לקצב, אבל יותר לקצבים עונתיים ופחות לקצבים של יממה או לקצבים קצרים. ובלוטת הפינאל נמצאת כאן, מיטה גם כן, אם זה הטלמוס, בזנבו של הטלמוס, מאחורה. המערכת הבאה שאנחנו נדבר עליה זה המערכת הלימבית. המערכת הלימבית, מערכת מאוד מאוד חשובה, שקשורה לריח, לרגש וללמידה וזיכרון. למידה וזיכרון הם מאוד קורטיקליים, אבל יש להם חלקים שהם סאב-קורטיקליים, כי אם תחשבו על זה, גם התנין צריך ללמוד דברים מסוימים. אז הלמידה שקורית לכם או לא קורית לכם כשאתם כאן היא חלקה גדול קורטיקלי, אבל יש סוגים של למידה שהם תת קורטיקליים, כמו למשל למידה של פחד, שזה דבר שכל יצור צריך ללמוד מה מסוכן ולזכור מה מסוכן. לא הבנתי, למה? למה זו שאלה בעייתית? ככה, כי ככה זה יצא. אני יכול, כל דבר שאני אגיד יהיה ניסיון בדיעבד להסביר מצב קיים. כי למה? כי האבולוציה לקחה אותנו ככה. אני יכול להציע, אני לא, אי אפשר באמת לדעת למה. אני יכול להציע שבתהליך האבולוציוני לריח אצל חלק גדול מאוד מהיצורים הייתה חשיבות מאוד מאוד גדולה. יש יצורים שיש להם עונה נפרדת לריח, ולכן למרות שאצלנו הריח התנוון, עדיין זה נשאר בנפרד מהחושים האחרים, והתפתח אצלנו ראייה שהיא נפרדת מהחושים האחרים, שהיא באזור, זאת אומרת יש לה עונה שלמה במוח שמוקדשת רק לראייה יש אצלנו. זה יכול, אבל זה גם יכול להגיד שפשוט יש לו במקרה יותר רצפטורים. אוקיי, אתם יודעים אגב שלחלק מהחיות יש שני עברי ריח. לנו יש עבר ריח אחד, חיצוני, אף. לרוב החיות יש שניים. לכלב שלכם יש שני עברי ריח. יש לו אף ויש לו עבר יעקובסון שנמצא בתוך הפה. בחך העליון. כשכלב הולך ומלקק, כשכלב הולך ומלקק, הוא לא תואם, הוא מריח. הוא מריח, זאת אומרת, כשהוא רוצה להריח את השתן של הכלב הזכר האחר שעבר שם, הוא נוגע עם הלשון, תופס כמה מולקולות ריח ומביא אותם בתוך הפה לעבר יעקובסון.
הוא מריח, הוא לא תואם. זה בחך העליון, באמצע החך העליון. חור באמצע החך העליון. הוא מריח. סליחה? למה זה לא בריא? חסנים אותה מתולעת פר, כן. כן, יש חיסון. אוקיי. רגש, גם כן, חלק לא קטן מהרגש נמצא במערכת הלימבית, או מבוקר על ידי המערכת הלימבית, כששוב, אצל האדם, הרגשות שלנו הרבה מאוד פעמים עוברים עיבוד קורטיקלי. זאת אומרת, כשאני עצוב, אולי המקור הבסיסי ביותר של התחושה הוא במערכת הלימבית. אבל זה עובר ניתוח, אני עושה לזה ניתוח קורטיקלי. אני מנסה להבין למה אני עצוב, אני לוקח את זה ומקשר את זה לעולם, זה משפיע על ההתנהגויות שלי, זה משפיע על הכל, זה כבר קורטיקלי. אני הולך פסיכולוגי לדבר על זה שאני עצוב, זה בטח קורטיקלי. אבל התחושה, הבסיס של התחושה הוא לימבי. טוב, אז באזור הלימבי, באזור המערכת הלימבית, יש מספר אזורים, יש מספר חלקים. חלק אחד זה ההיפוקמפוס, איפה הוא? צויר פה בירוק, ההיפוקמפוס. חלק מההיפוקמפוס זה הפורניקס, אבל זה עדיין בעצם חלק מההיפוקמפוס. בצד האנטריורי של ההיפוקמפוס נמצאת האמיגדלה, ההתחלה של ההיפוקמפוס זה האמיגדלה, והזנב של ההיפוקמפוס זה הגופים הממילריים. גופים הפתמתיים בעברית. אוקיי, אז מהאמיגדלה, דרך ההיפוקמפוס, הפורניקס והמאמילרי בדיז. נכון, מה אני אעשה? תורידו, תתעלמו מהמילה קורטקס פה, האזורים במערכת הלימבית. זה סאב-קורטיקל. יש סיבה היסטורית שקוראים לזה ככה, אבל לא, זה לא חשוב. זה סאב-קורטיקלי לגמרי. מהאמיגדלה להיפוקמפוס, לפורניקס ולמאמילרי בדיז. וזה פשוט, הם ניסו פה לעשות את הציור של שני הצדדים באותו ציור. שתי מספרות על אותו ציור, לא פשוט. אם עושים אזור מסוים באמיגדלה, בחולדה, היא מפסיקה לפחד מגירוי מותנה, אבל היא כן מפחדת מגירוי ראשוני. טוב, מה זה גירוי מראשוני וגירוי מותנה? אם אני מדליק אור בכלוב, ואחרי שאני מדליק אור נכנס לתוכו חתול, החתול, חולדה מפחדת מחתול. חולדה מפחדת מחתול, גם אם זו חולדת מעבדה שלא היא ולא 500 דורות לא ראו תורף. זה לחלוטין גנטי. חולדה מפחדת פחד מוות מחתול. אבל אם אני עכשיו מלמד אותה שאני מדליק אור, ואז יבוא חתול. היא מתחילה לעשות את הסימנים של הפחד ואת ההתנהגויות של הפחד כשאני מדליק את האור.
כי היא יודעת שאני מדליק את האור, תכף יבוא חתול. זאת אומרת, זה פחד מותנה. היא עושה התנהגויות של פחד לא כי יש משהו לפחד ממנו ממש, אלא כי היא למדה שהאור אומר שעוד מעט יהיה משהו לפחד ממנו. אתם תלמדו על זה בקורס בלמידה בפירוט. אם אני פוגע באותו אזור של האמיגדלה, היא לא מפחדת יותר פחד מותנה. זאת אומרת, אם ייכנס חתול, היא תפחד, אבל אם אני אנסה ללמד אותה להדליק את האור, ואז שייכנס חתול, האור לא יעשה לה כלום. עכשיו אפשר להגיד, רגע, אולי זה לא קשור לפחד, אולי זה קשור לזה שאם הרסתי לה את האזור הזה באמיגדלה, היא נעשית טומטמת ולא לומדת. ולא כך, כי אם אני מלמד אותה דברים שלא קשורים לעניין, כמו למשל, איך ללכת במבוך כדי להגיע לשוקולד, היא לומדת נורמלי. פחד מותנה הולך. לא יכולה ללמוד פחד. לא טוב. למה לא טוב? כי אפשר להיזהר, כן? זאת אומרת, יש סיבה שחולדת הבר לומדת לפחד מסימנים של חתול. היא לא צריכה לראות את החתול. היא מריחה מרחוק חתול, היא רואה מריחה שתן של חתול, היא יודעת שבחצר הזאת יש חתול, ואז היא נזהרת, ואז היא שורדת יותר טוב. כי אם היא תתחיל לפחד רק כשהיא תראה את החתול או תריח אותו ממטר, אז לפעמים היא תשרוד, אבל לא תמיד. זאת אומרת, עדיף ללמוד בפעם הראשונה, הבנת, חתול, שלום, הנה, חתול, ויותר כל דבר, כל סימן שנראה דומה לחתול. טוב. אצל בני אדם זה לא שונה מאשר אצל החולדה. אם יוצרים גירוי של האמיגדלה, מלאכותי, אנשים מדווחים על תחושות פחד. תגידו לי, איזה ניסוי מפגר זה? מי הולך לעשות גירוי של האמיגדלה? אז זה לא עושים דבר כזה בניסוי סתם, אבל לעתים מנצלים לטובה, ניצול נשמע מילה, משתמשים בצורה חיובית במצבים שבהם עושים ניתוחי מוח. ניתוחי מוח בחלקם הגדול עושים ללא הרדמה, כי המוח לא כואב. מרדימים את הקרקפת וכולי, אבל רוצים שיתוף פעולה של המנותח. אם יש גידול נניח, ורוצים להוריד את הגידול, אבל רוצים לדעת איפה הגבולות של הגידול, ולהוריד מינימום, רוצים שיתוף פעולה, כי רוצים שהבן אדם יגיד גם, או יתפקד, שיגיד, תזיז את היד, תזיז, דבר, לראות שלא מורידים לו איזה משהו שאחר כך, זאת אומרת, אם אין ברירה, אז אין ברירה, אבל לפעמים איפה יעבור הגבול וכולי. אז הרבה פעמים מגרים אזורים מסוימים במוח תוך כדי הניתוח. אז באותה הזדמנות אפשר לראות, אוקיי, אם אנחנו מגרים פה, מה יקרה? אז אם לוקחים את הקצה של החוד ודוקרים בעדינות באזור האמיגדלה, הבן אדם אומר, שואלים אותו, מה אתה מרגיש עכשיו? הוא מפחד. מפסיקים לגרות, הוא מפסיק פחד. זאת אומרת, יש שם באזור הזה משהו שקשור גם אצל בני אדם לפחד. כן. במוח לא כואב. כי כדי שמשהו יכאב, צריך שיש שם רצפטורים של כאב, שמחוברים לתאי הצב, שמדווחים למרכז הכאב, או מרכזי כאב. אין שם רצפטורים לכאב. זה לא המוח. יש כלי דם, קופסת גולגולת, כל מיני, זה לא המוח. המוח לא כואב. אפשר לחתוך את המוח, בן אדם לא מרגיש. לא שום דבר. מה זה? גידול במוח כואב כי הוא מעלה את הלחץ. הוא גורם ללחץ, הוא גורם לחץ תוך גולגולתי. אבל לא המוח. המוח עצמו לא כואב. אם יש נזק באמיגדלה, ושוב, נזק יכול להיות בגלל תאונת דרכים, נזק יכול להיות נזק ניתוחי מתוכנן, שאין ברירה, יש שם גידול או משהו, אז באמת אנשים מאבדים את היכולת להתניית פחד,
וזה מגיע לדברים מאוד משעשיים. אנשים לא זוכרים סיפורים מפחידים. אתה מספר לבן אדם כזה עם פגיעה באמיגדלה שהיא ספציפית, אתה מספר לבן אדם הזה ארבעה סיפורים שמתוכם שניים מפחידים ושניים סיפורים. הוא זוכר את השניים האחרים, את הסיפורים המפחידים הוא לא זוכר. זאת אומרת, יש משהו שם שקשור לזיכרונות של פחד ולתחושה של פחד, ואם הוא נפגע, אז היכולת הזאת היא ללמוד פחד, לזכור פחד, נעלמת לגמרי או לא לגמרי, אבל נעלמת. מסתבר שזה לא רק פחד, אלא באמיגדלה יש בכלל איזושהי מערכת שקשורה לעיבוד של זיכרונות שליליים. נזק באמיגדלה בעצם מפחית את היכולת שלנו לזכור, ובגלל הזיכרון זה גם לחוות דברים שליליים. אפשר להגיד שאולי זה נחמד, אתם יודעים, זאת אומרת, למה לזכור את כל הטראומות של החיים ואת כל הדברים הרעים שקרו לנו בחיים? אפשר קצת לטשטש את זה, אבל זה חשוב. זאת אומרת, יש חשיבות רבה לכן לזכור את הדברים השליליים, כי זה יכול להשפיע על המשך חיינו. לא. אין דרך, אף אחד לא ילך לפגוע באמיגדלה כדי לטפל ב-PTSD. לא עושים פגיעות. יש כל מיני דברים שכן מתחשבים בזה, אבל זה לא עד כדי כך. אוקיי. טוב, אני לא אמשיך, כי אני היום צריך לסיים קצת יותר מוקדם. ועכשיו 9:30, אז אני אפסיק עכשיו, ונמשיך בשבוע הבא.